שלום לכולם, היום אני אלמד אתכם איך להכין טרק למאסטרינג. אחרי שסיימתם את המיקס, סביר להניח שתשלחו אותו למאסטרינג באולפן מאסטרינג. אני ממליץ מאוד לשלוח טרק למאסטרינג חיצוני. ממליץ בעיקר לחול, אם יש לכם את האופציה. מה שמאוד מאוד חשוב בהכנת טרק למאסטרינג זה כמה דברים. קודם כל, יש שתי אופציות. אני תמיד מציע לשלוח שני סוגים של טרק לאולפן המאסטרינג. טרק אחד בלי קומפרסורים, בלי שום אפקטים על המאסטר, בלי לימיטרים, בלי קומפרסורים, בלי EQ'ים, נקי לחלוטין. אצלי אין שום דבר על המאסטר טרק חוץ ממיטר, שאני רואה אם אין לי פאזות הפוכות או שאין לי אוברים, אין לי פיקים ודיסטורשנים. ותשאירו כמה שיותר הדרום, כמה שיותר מקום, כמה שאתם מקום לטכנאי המאסטרינג להרים לכם ווליום. אתם יכולים לדחוף, השאלה אם מה שאתם דוחפים הוא מספיק טוב, מספיק איכותי. זה לא בהכרח משנה, עדיף לכם לשלוח כמה שיותר, עם כמה שיותר מקום לטכנאי המאסטרינג לעבוד. קודם כל שימו לב שאין לכם פיקים ואין דיסטורשנים, ואל תשלחו את המאסטר עם שום פלאגין עליו. טכניקה שנייה היא לשלוח את המאסטר עם קומפרסור על המאסטר, מה שנקרא מיקס בס קומפרסור. תשלחו את שתי האופציות, שהטכנאי מאסטרינג יוכל לתת לכם גם כן את האופציה של מאסטרינג עם קומפרסור שהוא עשה על המאסטר, ועם הקומפרסור שלכם שיכול להיות שהוא גם מתאים. קומפרסור למאסטרינג אני מעדיף שיהיה כמה שיותר שקוף. באופן אישי אני שם ריישו של יחס של 1:2, ריליס ועתק מאוד מאוד קצרים, שיהיו כמעט בלתי מורגשים. העתק באזור 0.60 והריליס באזור 6. ואני מתחיל לבדוק, אני מתחיל להוריד את הטרשולד עד שהקומפרסור מתחיל לעבוד. קצת גיין, לא יותר מדי. תיזהרו מאוד עם מיקס בס קומפרסור, אם אתם לא רוצים שיהיה מורגש מדי, אל תתעסקו איתו יותר מדי, כי מאוד מאוד קל לאבד את הנפח של המיקס שלכם עם קומפרסור על מאסטר. בגלל זה עדיף שישלחו אופציה אחת עם קומפרסור על המאסטר ואופציה אחת בלי קומפרסור על המאסטר, בשביל שהטכנאי מאסטרינג יוכל לתת לכם את האופציה של הקומפרסור שלו, כי בדרך כלל הטכנאי מאסטרינג יש קומפרסורים הרבה יותר איכותיים מפלאגינים, יש להם אאוטבורד, יש להם קומפרסורים חיצוניים שהם בדרך כלל הרבה יותר טובים מהפלאגינים. עוד משהו חשוב, תמיד תשלחו, אם אתם הולכים לאולפן מאסטרינג בעצמכם, תבואו גם עם דיסק, גם עם הרד דיסק וגם עם דיסק און קי, שלא תהיה שום פדיחה, כי לפעמים כל מיני הרד דיסקים של מק והרד דיסקים של PC ו-PC ומק לא מדברים ביחד. תבואו עם כל האופציות, שלא תישארו, שלא תגיעו סתם לאולפן, תבזבזו זמן ובסופו של דבר לא יעלה הקובץ או משהו כזה. זה איזשהו פרט טכני נחמד ויעיל, מניסיון אני אומר לכם, תגיעו עם כל המדיות. וזהו, ומה שחשוב באמת, תשימו לב למיקס שיוצא החוצה. אני שוב מזכיר לכם שיהיה מספיק מקום לטכנאי המאסטרינג לעבוד. אתם לא צריכים לדחוף עד למעלה, כי ברגע שדחפתם אין כבר מה לעשות. בדרך כלל מה שהטכנאי המאסטרינג עושה הוא הרבה יותר יעיל ונכון מלעשות את זה בעצמכם. זהו, רוצו למאסטרינג.